מה שאמר המנהל היקר, שזה לא מקובל, הוא אדם עדין נפש, זה גזל גמור. כי זה לא פרטי, וכל מי שנמצא במקום כללי, הוא צריך לעשות על פי הכללים, אם לא, זה גזל. ומי שגזל, צריך לתקן את הגזלה. איך יתקן? לא יודע. יתרום כמה גרושים לישיבה. כן. זה קרה בשבת, שלא היה מה לעשות, לא היה לפתוח את הדלת. לא היה איך לפתור את הדלת. שבת, הדלת נפקע, לא היה מה לעשות. זה תלוי. אם אנחנו משערים שאם היינו שואלים, היו מרשים, אז מותר. אף על פי שזה מחלוקת הפוסקים, האם מותר לי להשתמש בשל חברי, בלי לבקש רשות. אם אני בטוח שיסכים, אבל אפשר ללכת על פי השיטה שאני בטוח שיסכים. אף על פי שלא שאלתי אותו. אותו דבר כאן. אם אנחנו בטוחים 100%, שאם היינו שואלים, היו מסכימים, אז אין בעיה, זה קשה לחלוטין. אם לא, אז לא. יש אדם שאני מחויב להיפגש איתו כל יום. הוא פשוט אדם מתנשא, ואני לא מצליח לסבול את זה. זה מוציא אותי מדעתי. אני לא אומר לו כלום. וגם מתנאי כרגיל. למה זה ככה? למה זה כל כך מציק לי? לכאורה, זאת בעיה שלו, שהוא אדם מתנשא. אבל זה כתוב בפירוש. שתואבת השם כל גבלם. כלומר, אדם בעל גאווה, זה מתואב, זה מגעיל. עיין מסילת ישרים. אם זה לא מגעיל אותי, אז יש לי בעיה. אז טוב מאוד שזה מגעיל אותי. ככה אני בעצמי אזהר מהדברים האלה. לא יכול לסבול. מה זה לא יכול לסבול? בחיים צריך לסבול גם דברים שלא יכולים לסבול. מה, להתחיל להעליב אותו? וזה... כבר. שיעשה תשובה. יש בגמרא שתלמיד חכם וכולו מותר שמינית שבשמינית. כלומר, שיכבדו אותו, הולך עם, בגדי פאר, לא יודע מה. אמר רבה, לא מיני ולא מקצתי, אפילו פירוש שנאמר, תואבת השם כל גבולם. הרמב"ם מסביר מה זה שמינית שבשמינית. שתי קיצוניות. גאווה, השפלה. באמצע. אבל פה, אומר הרמב״ם, יוצא מן הכלל. קיצוניות הפוכה, השפלה. עכשיו, נגיד שיש בין הגאווה להשפלה 64 מדרגות, והוא ב-63 קרוב להשפלה, נו... זה דעת רבי נחמן. רבא אומר, לא מיני ולא מקצתי. כלומר, אפילו הפירור הזה, לא. אז זה נכון, שמי שיש לו תפקיד, צריך להטיל מרות, בסדר. אבל זה לא נקרא גאווה. איך אדם יכול לדעת איך עושים כך? איך אדם יכול לדעת
מה תפקידו, שליחותו בעולם. זה תלוי. לפעמים השם מסדר ולא שואל את השאלות. שליחותו להיות חולה ולהחזיק מעמד. שליחותו לסעוד את אביו החולה. שליחותו שעורים שמציקים לו ולהיות עניו. שליחותו ללכת לצבא כי מגייסים אותו. אז לפעמים ריבונו של מחליט מה שליחותו של אדם. אבל אם הוא יכול להחליט נטייה, כישרון, צורך. מה שיש לי נטייה, או, אז אני מתאים לזה, אני אוהב את זה. מה שאני אוהב, אני אעשה טוב. נטייה, כישרון. אם אני לא מוכשר, אני לא אוהיל. אני מוכשר, מתאים. צורך, צריך בשביל עם ישראל. יש לי נטייה וכישרון למחקר השוואתי של המוזיקה היפנית. שקויח, אבל זה לא נצרח פה. וכולו. יחד עם זה, כמו שאמרנו, שליחותו של אדם, לפעמים השם מחליט, לפעמים אתה מחליט, ולפעמים זה משולב. זה לא בדיוק שיש לו שליחות אחת. שלום המפקד, התגייסתי עצמו לצבא, תרשום לי על הדף הזה מה שליחותי בצה"ל 3 שנים. בואי נחייל, שליחותך לעשות מה שאומרים לך. גמרנו. 4 בבוקר, לקום. שליחותי לישון. כן, בוא נראה לישון. לא, אמרת לישון, הוא מעשה. שמסופר בספר כתר שם טוב. על אדם שהלך במדבר, הלך לאיבוד, לא שתה 3 ימים, כמעט מת מצמא, והוא רואה מרחוק אואזיס, נווה מדבר, מעיין, אבל אולי זה הזיית מדבר, פוטומורגנה, רץ, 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 זה מעיין. שותה. מרגיש שמסתכלים עליו, צפרדיה. אתה מסתכל עליי, רוצה את התמונה שלי? לא מבחים שהכל. עזוב עם שהכל. סכנת נפשות, 3 ימים לא שתיתי. ואם זה יהיה 3 ימים ועוד 10 שניות, אוי, זה קרצית? הצפרדיה הזה. אני לא קרצית. אני נהפכתי לצפרדיה. כי הייתי, לא הייתי תמיד מברך שהכל. ותיקוני שיבוא פה בן אדם, צמא, ויתאפק ויברך שהכל. כל 200 שנה עובר מישהו. מי יודע מתי שהוא יעבור פה. התחיל הצפרדע לבכות. וגם האדם התחיל לבכות. כדי שלא תהיו עצובים, בסוף הצפרדע חזר להיות נסיך. והתחתן עם אחותו של הבן אדם, והבן שלהם כידוע לומד בישיבה. רק הוא ביקש בגלל ענווה, כי קודם דיברנו על גאווה, שלא אגלה. זאת אומרת שליחותו כרגע לברך שהכל. זה שליחותו. משל למה הדבר דומה? לכיפה סרוגה רבת גוונים. אז יש לו השליחות שלו זה לולה כזאת, לולה כזאת. טוב. איך ראוי לנהוג לגבי טרמפים אם עומדת בחורה לבדה, האם לעצור לה או שעדיף שאישה תעלה לטרמפ של אישה? אם היא יושבת אחורה, אין בעיה. אל תפטפט איתה ובכולו, מה הבעיה שתשב אחורה? אם אחורה הכל תפוס, צריך לשבת לידך.
והיא לבושה צנועה, זה גם לא אסון. אל תסתכל עליה, תסתכל על הכביש. כמו אותו בן אדם שנוסע, אשתו יושבת לידו, אז הוא שם יד אחת על כתף אשתו באהבה, ונוהג ביד אחת. עוצר אותו שוטר, שתי הידיים. הוא אומר, אז איך אני אנהג? זה יותר מתלוי בנהג, אם ידברו. אם השיח כאילו, זה דו-כיווני. השיח, כל שיח הוא דו-כיווני. לא, זהו, אם אתה לא יוזמה. אם היא רוצה לדבר איתך, תענה בקיצור, תודה רבה. ותענה, גמרנו. לא יכול להיות בעיה של איחוד? יכול להיות בעיה של איחוד. תלוי אם יש תנועה על הכביש או לא. לא חייב להיות כל רגע נוסע, נוסע, נוסע. עלול כל רגע להגיע הרכב. אתה יכול לשאול שאלה. הוא יכול לפנות ימינה לכביש ריק, ואז יש בעיה של איחוד. אותו דבר אפשר כל דבר. אם הדלת פתוחה, אין ייחוד. יכול לסגור את הדלת. אלא ייחוד דנים על פי המצב עכשווי. מכבישי ארץ ישראל כמעט כולם, יש תנועה כל הזמן. אנשים עסוקים. עכשיו, כמובן, עדיף שתעלה לטרמפ של אישה. אבל, אם האישה הזאת היא בהיריון, יש לה קדימה. וגם סתם אישה, יותר חלשה, יותר עייפה, יש לה קדימה. ואם היא לבד בלילה, בשלוש בלילה, בגולן, אז מה אתה רוצה? אף אחד לא עובר שם. אבל אז יש גם ייחוד, לא? מה? אבל אז יש גם ייחוד, לא? לא, כי אין טרמפים, אבל עלו להיות. אם לא היה עלו להיות, היא לא הייתה עומדת שם. הוא מעשה ברב ציודה שבחורה שאלה אותו ברחוב איך מגיעים לרחוב פלוני הוא אמר הולכים ימינה אחר כך שמאלה כיכר ימינה שמאלה ימינה הוא אומר כן כבר שעתיים אומרים לי ימינה שמאלה שמאלה ימינה ואני לא מוצא טוב אני אראה לך איפה זה שאלו אותה מאיפה היא קיבוצניקית חילונית וזה וזה טוב הגיע באיחור הביתה שאלה אותו הרבנית מה קרה? היא בחורה, לא ידע, ליוויתי. והייתה לבושה צנוע, הוא אמר לו, תגיד, לא מספיק מדברים עליך? הוא אמר, מי שלא רוצה לעשות חסד, תמיד יש לו תירוצים. מי רצה לשאול? אף אחד. מילא אף אחד אין לו פה רכב, זה בטוח. זה בשביל חבר שהתבייש. זה יש לי רכב. כן, כי מהיישוב שלנו, הילדים שהם לא דתיים, אז אומרים, לא עוצרים לנו. כי אומרים, לא גרים ביישוב שלנו. אז דווקא צריך לעצור להם. אם אני פוגש חבר ברחוב, והוא עם אשתו, והיא לא כל כך צנועה. מה ראוי לעשות? אומרים שלום לחבר, ולא לאישה. ומה דין אדם שהולך ברחוב, יש שם נשים לא כל כך צנועות, ולא רחוב הגיא, ישיבות אחרות. שלא יסתכל, גמרנו. ומי שעובר בבבת רנון ח', הכביש עובר על יד הנהר, נשים עושות שם כביסה. רש"י אומר, מקפלות שרבולים. מקפלות שרבולים. במקום להיות ככה, ככה. מה הוא יכול לעשות? שלא יסתכל. הוא לא חייב לעצום עיניים, אחרת הוא ייפול. אבל מי שעוצם עיניו, עוצם עיניו מרות ברע, זה צדיק. מה דיברנו?
צניעות אישה. איך להתייחס לאגדות חז"ל שנראות גסות, ואם היינו רואים אמירות כאלו בספרים אחרים, היינו מואסים בספר. למשל, מסכת שבת קופים עמוד ב', אמר רב חיסדא לבנותיו, כשיתבו לכן בעלי חן, וישלח ידו לחזה, וירצה לשלוח ידו לאותו מקום, אל תיתנו לו שתתרבה את אהבתו, כך פירש רש"י שם. קודם כל, דברים שנראים גסים, אומר המהר"ל, ספר באר הגולה, באר וו כנראה, על אגדות נראות מוזרות, זה כדי להסביר לנו שענייני הגוף הם לא שפילים במהותם. אדם עושה אותם שפילים, אבל הם יכולים להיות לא שפילים. אומרת הגמרא, הרב הזה היה מאוד שמן, גם הרב השני היה שמן. כשהם נפגשו אחד עם השני, אפשר להעביר עגלה עם סוסים מהבית. מה זה צריך להיות? למשל, הכוונה לאכול זה בסדר. עכשיו, האמה שלו, איזה גודל היה? יש מי שאומר, 3 קבין, כמה זה קו? ליטר? זה קצת יותר. יש אומר, 10 קבין. לא, לא, קודם שואלת הגמרא, אם יש לו בטן כל כך גדולה, איך אשתו נכנסה להיריון? הרי הוא לא יכול להגיע. אומרת הגמרא, כאיש גבורתו. כלומר, אם הוא שמן, גם העבר הברית שלו שמן. שם יש חשבון, 9 קבין, 10 ליטר. מה זה? אומר המהר"ל, שלא תחשוב שזה דבר רע בעצמותו, להתחתן וכולו. אנשים הרסו את זה, השפילו את זה. עיין מהר"ל ורגולה. עכשיו, לגבי גירוי בעלה וכולו, עיין בספר שלי עצם הצמאי, בירור העניין הזה. על פי המפרשים בגמרא, לא זוכר מי, מערץ חיות וכו'. מי שקרא את הספר הזה שלי, את קראת? איך אני מבאר? שכחת. תרשום אותו. זה לא, לא צריך להבין את זה כפשוטו. אדרבה, שזה למעט התאווה. על כל פנים, כתוב שמי שהוא, גם בגמרא מגילה סוף פרק ג', מי שחוטא בעריות מותר לבזות אותו בשנתיו. וגם הנביאים, הוא אומר, אולי נביא הבעל, אולי תצעקו, אולי הוא בשירותים האלה שלכם. והרבה ביטויים כאלה, ביטויים מאוד גסים על עבודה זרה. אחר כך הגמרא אומרת, מספרת סנהדרין, מה עשו עובדי עבודה זרה? פתאום כל הביטויים האלה זה גרושים לעומת מה שהם עשו. דברים כל כך נוראים ומגעילים. אז צריך לומר את הדברים ברחל בתך הקטנה, והביטויים זה כלום לעומת מה שהם באמת עשו. כן? מה עם זה שהתורה תמיד מקפידה לדבר עם לשון נקייה, כדי אפשר להעביר את המסר הזה באופן שהוא יותר מתוקן ונראה יותר מסבר את האוזן? למה דווקא שמש בביטויים טיפה? זה תלוי
במקרים. לפעמים צריך לדבר ברחל בתך הקטנה. כשזה דברים מאוד חמורים, ככה צריך לדבר. תראה בנביאים, מדברים על עבודה זרה, למחראותיהם, המון ביטויים. נכון? לא, זה לא המקום לדבר בדינות. צריך לדבר בתקיפות. זה בהתחלת מסכת פסחים, דברי המאור הקטן המפורסמים. יקם הפסוק, שמונה אותיות, במקום לומר בהמה טמאה, בהמה שאיננה טהורה. צריך לדבר עדין. קשיא, הוא שואל בעל המאור, תסתכל פרשת שמיני, טמא, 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 טמא. תלוי. שם זה נוגע למעשה, אל תאכל, זה טמא. פה זה לא נוגע למעשה. לעלות לטבע, זה לא בשביל לאכול. זה עולים 2, זה עולים 14. זה דבר עדין. משל המגיד מדובנה, שהגיע לעיר, לבית הכנסת, מתי מנחה כבר התפלל? איי, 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 איי. אולי שלא התפללו, אפשר לארגן עוד מניין. אוספים, אוספים, 9. הנה שם, בחוץ. נראה הרב, זה חיים הגנב. רגע, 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 מה זה חיים הגנב? אתה ראית אותו גונב? מישהו ראה אותו גונב? אז הוא מציד שם רע ליהודים? נקרא לו. שלום עליך, רב חיים, שלום עליכם רב חיים. כל יום רב חיים, רב חיים. אחרי כמה ימים הוא אומר, אני עובר פה, אני צריך להביא כסף לפדיון שבויים. אבל אני רוצה להישאר פה. אולי יש מישהו שנוסע לשם? כן, נו. רב חיים, העגלון. הוא אמר, איזה רב חיים? נו, העגלון. יש רב חיים עגלון? נו, ככה הרב, ככה לא בימים הראשון. מה זה קשור? אתה לא היה נוגע למעשה, אני מכבד כל יהודי. אבל כסף לפדיון שבויים, אני אתן למישהו שחשוד על גזל, אתם לא נורמליים? אז תלוי. במה דו מדובר? לפעמים צריך לדבר ברחל בתך הקטנה, ולא בעברית מגוהצת, מה שנקרא ג'ורג' אורוול, 1984. זה שם הספר. לגהץ מילים, אל תגיד זה רע, זה לא בדיוק כל כך טוב וכן הלאה. לא, זה רע, דבר עברית ברורה. טוב, עכשיו דברי החכמים וחידותם. טוב, החידה של אתמול שהתבלבלתי לגמרי, מאכל בשרי שאם מחכים קצת, יהיה פרווה. מה? ביצים בתוך העוף. הביצה בתוך העוף היא בשרית, והיא צריכה מליחה. אם מחכים, היא ביצה, היא פרווה. מאכל חלבי, שנפל בתוכו מאכל בשרי, והפך אותו לפרווה. ועדיין כשר לאכילה. תערובת לחה שיש בה 59 חלקים כנגד החלב. זאת אומרת, יש חלב, 59 חלקים מים. אז החלב לא בטל, כי הוא לא בטל ב-60, רק 59. נפל חלק אחד של בשר בתערובת, ועכשיו יש 60 כנגד הבשר והחלב, כי הבשר מצטרף להיתר נגד החלב, החלב מצטרף להיתר נגד הבשר. החלב והבשר בטלים, והמאכל
הופך להיות פרווה. זה נקרא האיסורים מצטרפים זה לזה ומבטלים זה את זה. המורה בכיתה, יש ילד, הוא גנב, אבל אחרים לא גנבים, אז הם חוסמים אותו. ילד אחד הוא פטפטן בלי סוף, אחרים לא, חוסמים אותו. יוצא שכל ילד הוא בעייתי, אבל בדבר אחר, וכולם חוסמים את זה. יש תלמיד, יש לי תלמיד להביא לכיתה, כן, מה הוא? גנב, לא, יש לנו כבר שתיים. שקרן, אין לנו, תביא. ככה צריך לבנות, כיתה. אבל המבול, ותמלא הארץ חמאס. כולם. זה לא אני המצאתי את החידוש הזה על המבול. זה כתוב על ידי הרב ראובן מרגליות. שני מאכלים, שאם מבשלים אותם בנפרד, הראשון יהיה אסור והשני מותר. אבל אם מערבבים אותם ומפרידים אותם ומבשלים אותם, הראשון יהיה מותר והשני אסור. בהתחלה א' מותר, ב' אסור, מערבבים, מפרידים, זה מתחלף. מלח שמולחים את הבשר, המלח מותר, הבשר אסור. אתה מולח, מפריד, עכשיו הבשר מותר והמלח אסור, כי הוא מלא דם. מצב שאסור לאכול בשרי וגם חלבי, אבל פרווה מותר. מה? אדם אכל בשרי בסעודה שלישית, אסור לאכול מוצאי שבת חלבי, אבל אם זה תשעת הימים וכדומה, הוא גם לא אכול בשרי, אכל רק פרווה. דבר שאם אוכלים אותו אסור לאכול שום דבר, בין בשרי, בין חלבי, בין פרווה. מה? מה, בגלל שאכלת בסעודה מפסקת? ואם לא אכלת בסעודה מפסקת, גם אסור. אפיקומן. שתי נקודות. בהמה בריאה וכשרה בת שנה, שלא נעשתה בה שום עבירה, אבל אסור לשחוט אותה, למרות שזה יום חול, אבל אם מחכים, היא תהיה מותרת. אותו בית בנו. מה? משחטו את האמא שלה. כן, כן. ובאותו בית בנו לא תשחטו יום אחד. שתי פעולות שאסור לעשות בנפרד, אבל ביחד מותר. מסתכל במראה. כן, נראה. אסור לאיש להסתכל במראה. אסור לאיש להסתפר אצל גוי, שמה ירוג אותו. להסתפר עם גוי מול מראה, מותר. מצווה שיש שנים שעושים אותה פעם אחת, ושנים שעושים אותה פעמיים. ראש חודש אדר. מה? שופר. תלוי כמה ימים עושה. דבר שהוא מותר ביום רביעי, אסור ביום חמישי, מצווה ביום שישי, אסור לראות בשבת. ציפורניים. אבל בשביל אנחנו מכינים בזה. טוב, השמש זורחת בירושלים, לפני ניו יורק דיברנו על זה. נכון? לא? בגלל שהשמש זורחת בירושלים הרבה שעות לפני ניו יורק, מקיימים כמעט כל מצווה בירושלים לפני ניו יורק. אבל יש מצווה שמקיימים בניו יורק לפני ירושלים. פורים. ארבע מקומות שאסור לשבת. הר הבית. הר הבית.
מה? תוך 400 של מתפלל מיטה ארמית של גויה מושב ליצים. ארבע מצבים שיש מצווה לרוץ לבית הכנסת, ילדים שזה עונג להם, כהנים בכבש כדי להגיע ראשונים, לזכות בתחומת הדשן לפני שביטלו אותו בגלל הסכנה. מי שיש לו חבילה על כתפו ונכנס שבת רץ עד שמגיע לביתו ולא מניח לו. ארבע הלכות שלמדו ממעשים של גויים. מה? כיבוד אב ואם. זה לא בדיוק שלמדו. ראו איך עשיו עושה טוב. שבע ברכות מלבן. אמא של סיסרא. שבע ברכות מלבן. תקיעת ראש השנה מאם סיסרא. כי כתוב בעד החלון נשקפה ותייבא ואם סיסרא מר סבר גנוך הגנך מר סבר יוללי. כלומר, האם זה היה שברים או תרועה? רגע, מה הייתה השאלה? למדו מעשים של גויים. אמרתם משהו, שכחתי. מה אמרתם קודם? ברכות מלבן. זה אין ברכות לבן. שלוש פסיעות, מה? התור התמימי יש לו יותר מ-20. תורת ממה יש יותר מ-20? תוספת ברכה מדברים שלו. על איזה מקום? אני אשלח לרב. יותר מ-20 תוספת ברכה. שלוש פסיעות אחרי 18. בזכות שלוש פסיעות שרץ נבוכדנצר. כיבוד אביהם. כיבוד אביהם איזה? גוי באשקלון. שלא רצה להעיר את אביו בשביל הכסף. ומאכל בן דרוסאי. קושיה. איך אתה יודע שבן דרוסאי היה גוי? מה? היה גנב, הייתי. לא שמענו של יהודי כאן. מה? גם רב חיים היה גנב. כי בירושלמי עבודה זרה דלת דלת, רבי יוחנן ביקש מבר דרוסאי לבטל עבודה זרה שהייתה בבית המרחץ של טבריה, ורק נוכרי יכול לבטל עבודה זרה. אבל פה כתוב בן דרוסאי ופה כתוב בר דרוסאי. עכשיו אנחנו שואלים, מה הייתה הזכות של בן דרוסאי שמזכירים אותו בהלכות שבת? ביטל עבודה זרה. ארבע מצבים שכולו רע יותר, שכולו רע יותר קל מרובו רע. צרעת. מה צרעת? מה עוד? סנהדרין. כולם ראו לחיוב, רובם. משיח. דור שכולו זכאי או כולו חייב. אבל אם הוא לא כולו חייב, הוא לא יכול לבוא. מעביר בניו למולך. אם מעביר כל בניו, הוא בטוח. כי כתוב מי זרחה ולא כל זרחה. עד כאן חידות היום.